קבל חיבוק לאימא. בוא מתוק, בוא. כשחני הייתה בשבוע 14 להיריון התשיעי, הודיעו לה שהיא נושאת ברחם עובר עם תסמונת דאון. והאמת שהרופא מאוד כעס עלינו, כאילו, איך אני לוקחת על עצמי כזאת אחריות? הוא אמר לי, את יודעת, ילדים כאלה יש קשיים, לפעמים חולים, בשביל מה את צריכה בעצם ילד כזה? בשביל מה? יש לך ילדים בריאים, בשביל מה את צריכה ילד כזה? ברוך השם, אני ובעלי היינו חזקים והמשכנו עם הריון מאוד מאוד לא קל. והדבר המדהים שהיה, שהייתי מנגנת בפסנתר, הילד היה מתחיל לרקוד לי בבטן. זה היה מדהים, אמרתי לבעלי, אני לא יודעת איזה ילד יש לנו, אבל זה שהוא מוזיקלי זה בטוח. כשהוא נולד אני ראיתי שהוא ילד יפיפי, אבל לפי העיניים ככה אמרתי, וואלה, זה ילד עם דאון, הרופא צדק. אבל כמו שראיתי אותו, אני לא יכולה להסביר אפילו את הרגשת האושר שהייתה לי. ואני חושבת שבאותו רגע זאת הייתה לי החלטה, כאילו, אוקיי, הילד כבר כאן, הוא נמצא, בואו נעשה את זה הכי טוב. והדבר המדהים היה שלמחרת נולד עוד ילד להורים, שזה ילד ראשון, ובזכות זה שליאב היה עם צייבת, נשארתי בבית חולים, אחרת הייתי נוסעת הביתה ולא הייתי פוגשת אותם. ופה התחילה בעצם התהליך שלי של הליווי של המשפחות, ולראות את הצמיחה שבעצם, נכון, יש ילד עם דאון, אבל אפשר לקדם אותו. בנוסף לגידול 10 ילדים ועבודה כמורה לאומנות, לקחה חני על עצמה משימה נוספת, ללוות משפחות שלהם ילד עם תסמונת דאון. אני חושבת שמהרגע שמצלצלים אליי מבית חולים, או מישהו, הוא מפנה את המשפחה אליי, ומחליטו כן לקח את הילד, אני מראה לה כמה ילד כזה יכול לשמח ואפילו להעצים את המשפחה. אליאב לומד בבית ספר רגיל. הוא בן 12 וסיים עכשיו כיתה ג'. מנהלת בית ספר אריאל, גברת נועה ויצ'נר, קיבלה פרס עבור שילוב ילדים עם תסמונת דאון בחברת הילדים הרגילה. לליאב יש סייעת שמלווה אותו עוד מהגן. יושבים ביחד ועובדים, רחל, אני אוהב אותך, רחל. הוא ממש לא יכול לגמור את האהבה שלו, הוא לא מפסיק לתת לכולם, ממש לכולם, לא רק לי. יש לנו כיתה מאוד מאוד רגשית, מאוד מקבלת את השונה, וגם כשהם רואים ילד בכלל לא בכיתה שלנו, שהוא שונה, הם יודעים איך לקבל אותו בזכות אליאב. מה נשמע? בסדר. לשחק במבוך? כן, פתא. אני באה. אסור לטפס. תבוא משם. אני הכי אוהב שאליאב נמרץ כל הזמן וחברותי. אבל לפעמים הוא עושה שטויות, אבל אין מה לעשות. כיף איתו. יפה. בבית ספר יש לאליאב חברים נהדרים, ומדי פעם גם משחקים איתו בשעות אחר הצהריים. אבל עדיין היה צורך למצוא עוד תעסוקה לשעות אלה של אחר הצהריים. חני וקלמן בעלה החליטו להקים מועדונית לילדים עם צרכים מיוחדים שפועלת בשעות אחר הצהריים. הם ראו שאין ברעננה מענה לצורך הזה, לכן הם הקימו סניף של עזרה למרפא שפועל בהתנדבות. כשאני רואה את הבן שלי מגיע הביתה, בשעות שאני מגיע הוא כמעט כבר הולך לישון, אם זה 10 בלילה, אבל עדיין יש לו את השמחה מהמקום. הייתי היום בעזרה למרפא, ככה הוא מתחיל להגיד את זה, והשמחה שהיה לו מהמקום, וכל פעם שאני שומע מאשתי שהוא נורא רוצה לבוא לפה, סימן שטוב לו פה. ילד שלא היה לו טוב, היה צריך לגרור אותו לכאן. אני לא יודעת, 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 א
ליאב התחיל גם רכיבה על סוסים, ששאלנו, וזה מאוד מחזק את היציבה, את הביטחון, את ההקשבה, את הציות להוראות, הרבה מעבר לרכיבה עצמה. בואי זוריקה, חוזרים חזרה. פחות טוב? פחות טובים. ממש לא. ממש לא. אנשים שואלים אותי, מה, זה כל כך טוב? כאילו, את ממליצה לכולם? ילד עם דאון? אני לא יודעת. אני לא יודעת. אני רואה את אליאב בשלם, עם הקושי ועם הכל. ואליאב, האמת, יש לו כישורים לפעמים אפילו יותר מילדים רגילים. למשל, התחלתי ללמד אותו קריאה בשיטת המילה הגלובלית מגיל 4 כבר. פשוט קרה, ואנשים אומרים לי, מה, ילד בן 4 קורא? עוד עם דאון? כאילו, איך זה יכול להיות? כן, זה יכול להיות, בהחלט. אם יוצא שחייה, אני לא יכולה לקרוא לזה חזה, ולא... זו שחייה משונה, אבל לא משנה, הוא שוחה מקצה לקצה, וזה מדהים. או ידיים או רגליים. הבחירה שלנו הייתה לצנוח או לצמוח, ובחרנו באפשרות השנייה. אם בכל כיתה יהיה ילד עם צרכים מיוחדים, החברה שלנו תראה אחרת. ואם החברה תבין את זה, אני בטוחה שהחברה והאנשים שיגדלו, יגדלו להיות אנשים יותר קשובים, יותר מכילים את השונה ואת האחר. אני בטוחה בזה. עשית את זה! עוד! שלום!